אולי אלוהים החליט לשנות את דעתו, אז אתה עדיין רוצה לשנות. זאת אומרת, זה לא משנה אם זה תלוי בך או לא משנה, האם אתה מבין שמוכרח שעכשיו זה יהיה ככה. ואין שום אפשרות בעולם שזה ישנה. זה לא רק שזה לא תלוי בך, זה לא תלוי באף אחד, זה מוכרח שיהיה ככה. יכול להיות שהוא יבין שאולי בעתיד זה ישתנה, אבל כרגע מוכרח שזה יהיה ככה. לא יודע מה, עכשיו... עכשיו, בשעה שבע, מחויב שאני אסבול, זהו, לא יודע מה. אז לכן עכשיו אני לא סובל, כי עכשיו אני לא... אם אתה אומר, אם אתה מבין, שעה שבע, סובל, מחויב שאני אסבול. אין שום אפשרות שבשעה שבע אני לא אסבול. מסקנה, אם אתה באמת בטוח בזה, לא משנה במי זה תלוי, אף אחד לא יכול לשנות. זאת אומרת, גם אם אלוהים ירצה, הוא לא יכול. בשעה שבע הוא חייב שאני אסבול. אין אפשרות, אין מוכרח. עכשיו, אם אתה מבין את זה, אז אתה לא יכול לדמיין שבשעה שבע אתה לא סובל. הבנתי. אני לא יכול לחשוב שתי דברים בו זמנית. אם אתה אומר, אני בטוח 100% שבשבע סובלים, מסקנה, אני לא יכול לדמיין שבשבע לא סובלים. אז אני לא יכול לרצות לא לסבול בשעה שבע. אני בכל מקרה אני אסבול. לא, אז אתה לא סובל מזה. כי אתה רוצה את זה, כי אתה רוצה את זה. אני רוצה את זה? אתה לא רוצה את זה. כי אני מחויב, כי אני יודע במחשבה שלי כבר לא מסבול. לא, כי זה כבר לא מעסיק אותך. זה כבר לא מעסיק אותך. זה ברור, זה ודאי לך. חברים, תרצו, נעשה הפסקה, תנו את הפרשנות שלכם. עכשיו נתקדם. כן. אם אתה סגור על זה, שבשעה שבע סובלים... אני סובל. עכשיו תקשיב, אתה שעה שבע סובל, okay. דוגמה, קמת בבוקר, שעה שבע בעשרה, אתה בחרדה. סובל. חרדה. Okay. עכשיו, זה מצב נתון, יש ארבע קירות, יש אותי פה, יש חרדה. מצב. עכשיו, זה טוב או רע? אתה אומר, זה לא טוב, לא רוצה. לא רוצה. למה? כי אני רוצה שבשעה שבע שאני קם, יהיה את אותו קירות, אבל בלי חרדה. נכון. זאת אומרת, כדי לסבול בשעה שבע בעשרה, מזה שאתה בחרדה, אתה צריך להיות מסוגל לדמיין תמונה שבה יש אותו דבר בשבע ועשרה בלי חרדה. זאת אומרת, אתה אומר, תראה, לא מחויב שבשבע ועשרה יהיה חרדה. בשבע ועשרה יכול להיות לא חרדה. אבל יכול להיות גם. נכון. עכשיו, בדרך כלל אנשים חושבים... אני לא בטוח, אני צריך להגיד. לא, לא, שנייה. בדרך כלל אנשים חושבים שהוא קם בשבע בבוקר עם חרדה, הוא אומר, אולי אני יכול לשנות את זה? אז הוא בברדק רציני. אני אומר, אבל גם אם הוא אומר, אני לא יכול לשנות את זה, אז מה אם אני לא יכול לשנות את זה? אבל למה זה ככה? אולי שהפסיק להיות ככה? אז הוא עדיין רוצה שזה לא יהיה, אז הוא בחרדה. אבל אם כשאתה קם בשבע בבוקר, בחרדה, אתה אפילו לא יכול לדמיין את עצמך בשבע בבוקר בלי חרדה, אז תאמר לי בחרדה, וזהו, נגמר. אין אופציה נוספת. לא תלוי בי, לא בגלל שזה לא תלוי בי, זה לא תלוי באף אחד. אני בשבע בבוקר, אני בחרדה, וזהו, נגמר עד יום. איך זה עוזר לי? שזהו, שאתה לא מתנגד לזה. אם אתה לא תוכל, לדמיין, תקשיב, הבוסית שלך, נלך עוד פעם על אשתך, אשתך בגדה, אם לא היית יכול לדמיין... ברושתי. לשעבר. לא, כי זה כבר התחלנו, זה לא נמשיך עם זה. מה אכפת לך? אנחנו מדברים עליה. טוב, בוא נתקדם, תקשיב. אם לא היית יכול לדמיין, שהיא לא בוגדת. היית יכול לסבול מזה שהיא בוגדת? אם אתה לא מסוגל לדמיין אותה לא בוגדת, אז איך אני יכול לסבול מזה שהיא בוגדת? אני לא יודע מה זה בוגדת, אני לא יודע מה זה לא בוגדת, נכון? זאת אומרת, אם אתה לא יכול לדמיין את עצמך, אם לא תהיה יכול לדמיין את עצמך בלי חרדה, אז אתה יכול לסבול מזה שאתה בחרדה? לא. זאת אומרת, שאם בשעה שבע בבוקר אתה בחרדה, אם לא תוכל לדמיין, שבשבע בבוקר אתה בלי חרדה. אז אתה יכול לסבול מזה שבשבע בבוקר אתה עם חרדה? כי אני לא יכול לדמיין את זה. אני לא יכול לדמיין את ההיפוך. אז איך אני יכול לא לרצות? אני לא יכול לדמיין כאילו את ההיפוך שאני בלי, אז במילה אני... אני לא יכול לסבול מזה שאני עם. האם אני שמח מזה שאני עם? לא שמח. אני לא שמח ולא עצוב. לא יודע. אין לי לזה. לא 50-50. שווה. אין לי 50-50. לא, אל תגיד 50-50. מה זה שווה? 50-50 זה נגד שעולה. תוציא אותי, תוציא אותי. רגע, מה הכוונה שווה לי? מה זה שווה? שווה פירושו, אין לי יחס כלפי זה, אין לי מושג. לא יודע, זה לא טוב ולא רע. אוקיי, זה לא מה שאתה אומר, אתה מגיע למצב שאתה בכאן שבע ועשרה, מרגיש חרדה, אתה אומר, אתה כאילו ב... אתה בחרדה. זה מה שיש. זהו? כן, לא, אתה אפילו לא בודד זה. אתה לא
מנסה להגיד לך מה... לא שואל שאלות, זה המטרה הקיימת. אתה אפילו לא מודע לזה שיש אופציה בספט. כי אם אתה אומר זה מה שיש, זה מה שיש, אולי לא, אולי אפשר לשנות. אבל הוא מודע שיש משהו, זה כמו שאתה רעב. אתה מודע שיש משהו. אמרתי, אם הוא היה חושב... זה לא משנה, מה זה? רגע, לא. זה לא משנה. זה מה שאני צריך לחשוב? אולי זה כן משנה. אם אני רעב... תקשיב. אני יודע שאני יכול ללכת לאכול. זה לא את האופציה שהוא אומר, אבל אם אני חושב בכמה חשבה שלי כמו, לפי מה שאתה אומר לי, זה מה שאמור לעזור לך? לא, תקשיב עוד פעם. אתה לא אמור לחשוב בדרך מסוימת. אני קודם כל מסביר לך את החוקים של המשחק. יש משחק, יש בו חוקים. החוק אומר שאם אתה יכול לדמיין משהו אחר, אז אתה יכול לרצות משהו אחר, אז אתה רוצה משהו אחר, אז אתה זובד. זה החוק. אם אתה לא יכול לדמיין משהו אחר... הוא כן יודע, מה, זה לא מעניין. לא, עזב אותי עכשיו, לא מעניין. ואם אתה לא יכול לדמיין משהו אחר, אז אתה לא יכול לרצות משהו אחר, אז אתה לא סובד. שזה לגבי כל נושא. כל נושא בכל... מה שאתה רוצה. בסדר? בכל תחום, בכל... בכל תחום, בכל מקום, אם אני לא יודע לדמיין משהו אחר, אם אתה לא יכול לדמיין שאתה מרוויח יותר כסף, אז אתה לא יכול לרצות, אז אתה לא מבואס מכמה שאתה מרוויח, זה הכל, אם אתה יכול לדמיין. בעצם פשוט. אם אני יכול לדמיין משהו אחר, אז אני יכול... אז אני סובל. אם אני לא יכול לדמיין. אז אני לא סובל. כי אני לא רוצה לשנות. זה הכל. זה החוקים. כן, ככה אני מבין. נכון. אתה צריך לבדוק, האם בכלל אפשרי שאני לא אסבול עכשיו? זאת השאלה. מה אתה? רק תזוז טיפה עם הכיסא. תקשיב, כשאתה סובל, השאלה מתבקשת, האם זה שאני סובל עכשיו, האם זה מחויב שאני אסבול עכשיו או לא? זאת השאלה. כי אם מחויב שאני אסבול עכשיו, אז מחויב, זה מה יש, נגמר הדיון, אין לנו שאלה. ואם לא מחויב, אז בוא נבדוק איך משנים. אז אם אני רוצה לשנות, אז אני אסבול. נכון, אבל אולי אתה בכל... לא. אם אתה חושב שאפשר לשנות, אתה סובל בכל מקרה. אבל אם אתה חושב שאפשר לשנות, אז תשנה. עוד פעם, אתה סובל. אתה אומר לעצמך, אני רוצה לבדוק. מה עכשיו? תאריך כדור... המקום, כדור הארץ. תאריך 20 וזה. שעה, 7. מצב כמו אלה שמכירים בחלל, תיעוד יומן חלל, זה כדור הארץ, שעה 7, מיקום, זה מצב, משה, יהושע, סובל. עכשיו אתה אומר, האם מחויב שהוא יסבול או לא יסבול? זאת השאלה. אם תגלה שמוכרח לסבול, אז זה טוב, מוכרח, נגמר, זהו, מה אתה רוצה? סובל, סובל, מה אתה רוצה? זה מה יש. מה אתה רוצה? מה אתה עושה? כלום. אבל אם תגלה, אבל אם תחקור עד הסוף ותגלה, אז אולי תגלה, רגע, לא מוכרח שאני אסבול, אני יכול לעשות את זה, אבל לא לסבול. אבל עד הסוף הוא משהו מסוים. אבל תגלה מה הוא. כאילו, אתה צריך להיות בטוח, האם בטוח אני חייב לסבול או לא. אני רוצה 100% להיות בטוח בזה, להיות סגור על זה 100%. שלא יהיה לך ספק, רגע, תגיד לי, אולי כן, אולי לא, אולי מנסה, אולי לא יעשה, אולי כן יעשה, תבין? כאילו, אם יש אפשרות, אני רוצה לדעת מה היא ולעשות אותה. ואם אין אפשרות, אני רוצה לדעת שאין אפשרות ולהפסיק לחפש אותה. מה אתה יודע? הבנתי שאם אני קם בבוקר, בשעה, דוגמה 7, שאני עכשיו קם בבוקר, דוגמה, אני סובל. אם אני יודע... הבוסית שלך צועקת, 12 בצהריים, סובל. סובל. כן. אם אני יודע שאין לי אופציה אחרת ואני צריך לסבול, אז במעלה, אז הכל כאילו... אני כאילו בא לסבול. אבל אם אני יודע שאני צריך שאולי אפשר לשנות את זה, עוד טוב, אז גם אני סובל. אבל אם אני אחשוב שלא, עד הסוף, עד הסוף, האם אני יכול לשנות את זה? האם זה יכול להיות אחרת או לא? אם זה יכול להיות אחרת או לא, אז יש אופציה כאילו שאני אגלה ש... אז אם תגלה ש... האם תגלה שחייב לסבול? אם תגלה שחייב לסבול... אז אני גם לא יודע. אז לא תסבול. ואם תגלה שאפשר לא לסבול, אז תשנה את זה. אם יש איך לשנות את זה. ואם הוא יגלה שאפשר לא לסבול וזה לא תלוי בו, אז הוא לפחות ידע מהצד שלי אני לא סובל, מהצד הזה אני כן סובל, כי לפחות יהיה לך ברור מה הציפיות שלך, לפחות שלך תאום ציפיות. מה אני יכול לצפות? זה כמו שאומרים לך, תקשיב, שאתה בא לעבודה, אל תצפה לקבל פה $1,000,000 ביום. לא מצפה. לא מצפה, יפה, לא מצפה, אמרו לך מראש. ואם אמרו לך, אתה לא ציפית. נכון. אבל היו דברים שכן ציפית, אמרו לך, תקשיב, ככה זה עובד בשנה הראשונה, אל תצפה ליותר, נכון?
אז עובד, לא מצפה. אבל אתה חי בעולם, יש לך מלא ציפיות. אתה מצפה שזה, ואתה מצפה שאנשים יהיו ככה, ואתה זה. עכשיו אתה אומר, בוא נעשה תאום ציפיות, בוא נבדוק אם בכלל אפשר, אי אפשר, תלוי בי, לא תלוי בי, מה תלוי בי, מה לא תלוי בי, מה אפשר. אני צריך לשאול את עצמי הרבה שאלות, אם אני יכול או לא יכול לשנות. ואם כן, במה, ואם לא, למה, ולמה, וכמה, ומדוע, ולמה. אבל זה יוצר לו פחדים לעתיד. אוקיי, נגיד עכשיו אני יודע שאתה צריך לסבול. עכשיו נגיד, נכנס לאיזשהו קשר חדש, אוקיי? רגע, מה אתה הבנת? לפני פחדים לעתיד, מה הבנת מה שדיברנו? מה הבנתי? כן. הבנתי שבדיוק כמו שאמרתי לפני כן, שאתה אמור להיות ב-100% בהחלטה שלך, אם זה לרע, אז להיות ב-100% בהחלטה שאתה צריך לסבול. ולכת עם זה עד הסוף. אם במידה ויש לך כל מיני שאלות כלשהן לגבי היום המחר, אפשר לעשות עם עצמך תאום ציפיות, אבל סגור, לא תאום ציפיות, אבל בוא עם אופציה לשינוי. נגיד, נגיד שנגיד עושים בכנסת, נגיד עושים תקציב שנתי, אומרים, סגרנו תקציב שנתי, אבל כל יומיים משנים, בוא נוסיף סעיף, נוריד סעיף, ניקח מפה לשם, נעשה קיצוץ, סעיף על סעיף, כמו אומרים, הבטחתי, לא הבטחתי להתקיים, אתה מבין? כן, כאילו עושים תקציב, אבל אומרים, כן, אבל עכשיו בוא נעשה איזה התחכמות, אבל כאילו זה לא רציני. סופי, ככה זה, זהו, סגור, סופי, אין פה אופציה לשנות. יש אופציה שאני הולך או לפה או לשם, ואז אני לא סובל? זאת אומרת, אתה תעשה מה שאתה רוצה, רק תלך לסוף.